שבוע תלמידי כיתות ה' ו' י' א' י' ב' אמורים לחזור לספסל הלימודים, וזה מדהים, אבל אז שבועיים וקצת אחר כך יגידו להם, רגע, חופש חנוכה ילדים, זה מטריף לי את השכל. מי צריך עכשיו את החופש חנוכה הזה? אנחנו שבועות מדברים על זה שהילדים האלה נמקים בבית, ודיכאון, והשמנת יתר, ולא זזים, ומתחפרים בשמיכה, וצריכים את החברים שלהם, עד שסוף סוף נראה שזה הולך לקרות. ישבו, חשבו, הנה הם חוזרים. סטופ, תלכו הביתה, תדליקו נרות ותאכלו סופגניות. מי צריך את זה? אז כן, אני מבין, המורים והמורות עובדים קשה. אני לא כופר בזה, אבל בואו ניקח את השנה הזאת ונהפוך אותה לשנה מיוחדת. בואו נגיד שהשנה בחנוכה אין חופש. לא בחינם, לא בהתנדבות, צריך לשלם למורות והמורים. אבל אין חופש. משרד החינוך רוצה לבטל את חופש חנוכה, רוצה שיהיו לימודים. ועכשיו זו שעת המבחן של ארגוני המורים, של הסתדרות המורים ושל ארגון המורים. האם תדבקו בעולם הסכמי העבודה, כך תמיד היה, כך יהיה גם עכשיו? או שתבינו שטובת הילדים וטובת ההורים שלהם שונה השנה, כי זו שנה מיוחדת. ואם כבר מבטלים, אז יש פה הזדמנות לעשות את זה אחת ולתמיד. בישראל יש פער בין המועדים של החופשות של התלמידים לבין ימי החופשה של ההורים. אין הזדמנות לסנכרן את זה. לא צריך את חופש חנוכה. פשוט לא צריך. בטח לא צריך את האיסור חג הזה שבא בסוף שם. נר תשיעי. אתם על משחקי הכיס, אני שאול אמסטרדמסקי. אני יודע שזה לא קשור לקורונה ולסדר היום החדשותי והכל, אבל תכף זה עלול להיות. בסוף השבוע הזה יהיה סוער, בעיקר באזור החוף. ואתם יודעים מה זה אומר. זה אומר שעלולות להיות הצפות כבדות בערים הגדולות. ובשנים האחרונות ההצפות האלה גם גרמו לנזקים שעלו הון תועפות, וחלקן גם נגמרו באופן טרגי. האם הרשויות המקומיות ורשויות המדינה המתאימות נערכו לכך? אנחנו נגלה ביומיים הקרובים. תזכורת לכך שהבעיות שהיו לנו לפני הקורונה, רובן עדיין כאן. אוקיי, מה היה לנו הערב בתוכנית? נדבר על פיצצת החובות שעלולה להתפוצץ עוד חודש ומשהו, אלא אם הממשלה תצליח לפרק אותה. נבדוק גם עם שר העבודה והרווחה איציק שמולי, למה תוכנית ההכשרות המקצועיות יוצאת לדרך רק עכשיו, ומה התוכנית הזאת תכלול. וגם מלחמות הגיימינג מעלות הילוך. אבל שנייה לפני שנצלול לכל אלה, הנה חמישה דברים כלכליים שקרו היום, רק רצינו לוודא שלא פספס. מזכיר המדינה האמריקני מייק פומפאו הודיע בסיום ביקורו ביקב פסגות בבנימין כי ממשל טראמפ החליט לשנות את מדיניות סימון המוצרים לגבי מוצרים מההתנחלויות ולאפשר לסמן אותם כתוצרת ישראל. ההודעה מהווה מעין הכרה דה פקטו בכך ששטח C הוא חלק מישראל, לפחות בכל הנוגע לסחר ומכס. ימי פומפאו האחרונים. משרד התקשורת יאפשר לחברות הסלולריות להיעזר אחת בשנייה לטובת שיפור הכיסוי הסלולרי, כך שחברות שאין להן קליטה באזורים מסוימים יוכלו לרכוש שימוש מהרשתות המתחרות. מדובר על שיפור הכיסוי בנגב, בערבה, בגליל ובגולן. המטרה, להגדיל את פריסת רשתות הדור הרביעי מ-75% משטח מדינת ישראל ל-95%. 27 קבוצות ממדינות שונות צפויות לגשת למכרז להקמת תחנת הכוח הסולארית הגדולה ביותר בישראל. התחנה תשתרע על שטח של כ-3,000 דונמים סמוך לדימונה, והיא אמורה לסייע לממשלה להגיע ליעד של 30% של ייצור חשמל באופן נקי עד לשנת 2030. אל על ואיתיחד איירווייז, חברת התעופה הלאומית של אבו דאבי, חתמו על מזכר הבנות לשיתוף פעולה, לימים שבהם יהיו טיסות, הכוונה. שיתוף הפעולה יכלול חלוקת טיסות, אפשרות למימוש נקודות של מועדון הנוסע המתמין של שתי החברות ועוד. אל על טרם הכריזה מתי יופעל הקו לאיחוד האמירויות. חברת גוגל השיקה היום גרסה חדשה ומורחבת לשירות התשלומים שלה, גוגל פיי. המטרה של גוגל היא להפוך לאפליקציית תשלומים כוללת, כזו שאפשר יהיה בה גם לשלם על החנייה, כמו בפנגו או בסלו פארק, וגם לעקוב אחרי ההוצאות החודשיות, ובהמשך אפילו לנהל חשבון בנק מלא. גוגל פיי טרם פועלת בישראל, ואולם על פי הערכות עשויה להיכנס לשוק המקומי בשנה הבאה. בדרך לסגר שלישי, מנכ"ל משרד הבריאות פרופסור חזי לוי התייחס לפני זמן קצר בתדרוך לתקשורת, לעלייה בתחלואה וגם להשלכות שלה. בואו נשמע רגע. במקום שבו תהיה תחלואה גורפת, גדולה, עלייה בער, כמו שהיה ערב ראש השנה, נצטרך לנקוט בצעדים רוחביים. אינני יכול לומר שזה יהיה בחנוכה, אבל זה בהחלט תרחיש שיכול להתרחש
אם אנחנו לא נשלוט בקצב עליית התחלואה והמאומתים החדשים. בואו נגיד עכשיו ערב טוב לכתבתנו המדינית גילי כהן. תעשי לי בבקשה, מורה נבוכים, גילי, צעדים רוחביים זה סגר? זו הכוונה? כן, צעדים רוחביים זה אומר צעדים בכל המדינה. עד עכשיו אין איזשהו פתרון אחר שהוא לא סגר שכולל את כל המדינה, כי סגר סוף שבוע ירד מהפרק. כן. הוא קורה, או יותר נכון, רצו שיקרה רק בערים הכתומות. סגר, עוצר לילי, עוצר לילי קורה רק בערים הכתומות. סגר סוף שבוע רצו שיקרה בכל המדינה, זה לא קורה בכלל. כן. ולכן נשארנו עם צעד אחד רוחבי, מה שמכונה צעד כלל ארצי, והוא הסגר. עכשיו תראה, הממשלה ובכלל משרד הבריאות עצמו נוטה להגיע בסופו של דבר לדיבורי סגר, פשוט כי אין לו שום פתרון אחר. אבל איך זה יכול להיות? היה אמור להיות מערך קטיעת שרשראות הדבקה, ורמזור, וצבעים. איך זה יכול להיות בכלל? קודם כל, רמזור לא קרה. היה ארטיק רמזור, אבל רמזור התוכנית ממש לא פעלה. מפקדת אלון, אתה צודק, היא קיימת, אבל מה שהיא יכולה לעשות זה במקרה הטוב לעשות עצור סוסים. היא לא יכולה להוריד את נתוני התחלואה באופן כל כך משמעותי. זה יקרה, ולמעשה זה הדבר היחידי שקרה עד כה, זה שסגר הוריד את נתוני התחלואה, ואנחנו רואים עכשיו עלייה, מתונה אמנם, אבל עלייה בנתוני התחלואה, כזו שמאפשרת עדיין לא לדבר על הסגר הבא, אלא רק להניח אותו כמעין איום כללי, אם הנתונים יהיו כל כך גרועים, כל כך עלייה, כל כך דרמטית בתחלואה, אז נגיע לסגר כללי. כרגע זה לא מה שקורה. כן. אפילו שבוע הבא אמורות להיפתח כיתות ה' וו', אני בטוחה שזה מאוד משמח אותך. אבל ההמשך, אם נתוני התחלואה יעלו, אז יהיה סגר. אז גילי, יש לך דיל טוב, לא? בהתחבר לדברים שלך, סליחה לקונספירטיביות, אבל יכול להיות שזה מין כזה, כאילו סוג של החליפה של האיומים, לפני שאתם רצים ל... חוגגים בקניונים. כן, בדיוק, מדברים איתי על קניונים, לא, אז אני אשלוף את אופציית הסגר, כי אין לי משהו יותר טוב להגיד? אז תראה, אני לא חושבת שזה חליפת האיומים, אני באמת חושבת שזה פשוט הפתרון היחיד שיש להם. כי עד עכשיו, בכל פעם שיצאו מן הסגר, אז בהתחלה הנתונים באמת לא עלו, כי עדיין היו בהשפעות הסגר. כן. לאט לאט זה טיפס. מה הבעיה? שזה מטפס, וזה ממשיך לטפס. ואם יצליחו עדיין להחזיק את זה בצורה מינורית מסוימת, כלומר, כן. R סביב האחד וקצת, אז כנראה שלא נצטרך להגיע לסגר, כי זה אומר שהמחלה לא מתפשטת בקצבים שאי אפשר להתמודד איתם. אבל אם המחלה תמשיך להתפשט, אז אני לא רואה איזשהו פתרון אחר. ואיכשהו... ולמעשה, זה מה שחזי לוי אמר היום. אם נתוני התחלואה היו כמו שאז היה, לפני ראש השנה, יהיה סגר. ואיכשהו, למרות זה, בריטניה לפני שנייה נותנת לנו סוג של תעודת הצטיינות לסיום סמסטר, משהו כזה, כן. משהו כזה, כן, שר התחבורה הבריטי מחשיב אותנו כמדינה שניתן להגיע אליה. זה באמת הישג גדול, סוף סוף נתוני התחלואה שלנו יורדים. לא שמישהו יגיע, אנחנו לא מקבלים תיירים, אבל ניתן. בדיוק. זה אולי רלוונטי לקהילה אחת, לישראלים או יהודים ששוהים בבריטניה, עם דרכון ישראלי שרוצים לחזור לישראל, יוכלו לעשות את זה. יהיו פה בבידוד, כי בריטניה הרי מדינה אדומה גם כן. אבל לפחות לא יצטרכו... אולי בדרך חזרה ארצה, הם לא יצטרכו בהגבלות מסוימות, אבל אתה יודע, זה באמת נחמת עניים. גילי כהן, כתבתנו המדינית ולענייני ארטיק רמזור גם כן, תודה רבה שהיית איתן. תודה. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה נקרא את האותיות הקטנות של דוח קרן המטבע העולמית שסקר את מצבה של הכלכלה הישראלית. מיד תהיה איתנו קרנית פלוג, לשעבר נגידת בנק ישראל. וגם, סוני השיקה הלילה את קונסולת המשחקים החדשה של הפלייסטיישן 5, שבוע אחרי השקה של האקסבוקס המתחרה, והשוק הזה רותח. מיד נהיה עם כל הפרטים, כל המספרים. הפסקה קצרה, מיד חוזר. התחזית בחסות. מכשירים חשמליים מסומנים בדירוג אנרגטי ברור, בוחרים בדירוג קרוב ככל האפשר ל-A וחוסכים. התחזית בחסות. בשימוש במזגן, סוגרים פתחים, מנקים מסננים ומחבים כשיוצאים. אם אנחנו נסע
להשיג את הקו 40 קילומטרים. תפשק כל לחימה. אני פתאום מבין שאולי כל מה שאנחנו עושים פה עם מאות הרוגים הוא לא הדבר הנכון. לבנון, פרויקט תיעודי ענק, בקרוב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. סורים עולים להר, עוד מחלקה שלמה של חיילים. צריך לצאת, להגיד להם שאנחנו נכנעים. מישהו יצטרך לצאת. שעת נעילה, שני בתשע ורבע. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות... למה לסבול מברזל? ברזל קומפורט של אלטמן. נוח לעיכול וגם טעים. אלטמן, הגוף מרגיש בהבדל. בהחלטה חשובה כמו משכנתה, המומחים של צפחות. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! זה פתית. חדש, פתית צ'יפס מקמח ירקות וקטניות ופחות מ-100 קלוריות. אוראו מציגה, נשנושי אוראו שהם כל כך, כל כך. אין פאנץ', יש קראנץ'. חדש, נשנושי אוראו קראנצ'י. למה לסבול מברזל? ברזל קומפורט של אלטמן, נוח לעיכול וגם טעים. אלטמן, הגוף מרגיש בהבדל. עידן אנרגטי חדש, סופרגז אנרגיה, יזמות, חדשנות, אמינות. כל הנוסעים והטסים לאילת ולים המלח, שימו לב. לא תתאפשר כניסה לאילת ולאזור המלונות בים המלח בעין בוקק, חמי זוהר, בלי אישור על תוצאה שלילית של בדיקת קורונה PCR, שנעשתה בתוך 72 השעות, שקדמו לכניסה לאזור. פרטים נוספים באתרי משרד הבריאות ומשרד התיירות. חופשה נעימה. קרן המטבע הבינלאומית פרסמה היום את הסקירה התקופתית שלה על הכלכלה הישראלית, וכרגיל, ראש הממשלה ושר האוצר לקחו את החלקים החיוביים והבליטו בעיקר אותם בהודעות שלהם לעיתונות. וזה נכון, בכל סקירה כזו של גוף בינלאומי על הכלכלה הישראלית, תמיד יהיו מילים טובות. גם כי הכלכלה הישראלית היא באמת כלכלה טובה יחסית, אבל גם בגלל שאתה אף פעם לא אומר לילדים שלך רק דברים רעים. נכון, אתה צריך גם לתת להם תחושה טובה? יופי. אז בואו ננסה שנייה לתת את התמונה המלאה. נתחיל מהחלק הטוב שקרן המטבע הצביעה לה. הכלכלה הישראלית מתמודדת יחסית בהצלחה עם המשבר הכלכלי. נכנסנו אליו במצב טוב יחסית, לפחות מבחינת שיעור האבטלה והיחס בין החובות של הממשלה לתוצר של המשק. וגם במהלך המשבר, המשק הפגין חסינות יחסית. כל יחסי בתקופה הזו. המערכת הפיננסית, כלומר הבנקים, יציבה ולא בסכנת קריסה. בנק ישראל הגיב במהירות יחסית למשבר, וגם רשת הביטחון הכלכלית שהממשלה פרסה סייעה למשקי בית ועסקים רבים לשמור על הראש מעל המים. אוקיי, עכשיו לחלק הפחות כיפי, האתגרים. לפי קרן המטבע, האתגר האמיתי לכלכלה הישראלית מתחיל עכשיו. אם הקורונה הייתה נגמרת כרגע, היינו מתאוששים במהירות והכל היה סביר. אבל היא לא נגמרת כרגע, יש לנו עוד זמן למשוך, אנחנו לא יודעים כמה. ולכן, לפי קרן המטבע, הממשלה צריכה להתחיל לעשות צעדים ממוקדים יותר, במקום סתם להמשיך את תוכנית הסיוע הכללית. קודם כל, לתת סיוע כלכלי ממוקד לאוכלוסיות סיכון, לצעירים, לאנשים עם מיומנויות נמוכות בשוק העבודה, לבעלי שכר נמוך, לעובדים במשרה חלקית, לעזור להם להשתלב מחדש בשוק העבודה. הכשרות מקצועיות, דברים כאלה שהממשלה עדיין לא עושה. דבר שני, קרן המטבע ממליצה לערוך רפורמה מקיפה במערכת החינוך, להתאים את תוכנית הלימוד לעולם המשתנה, להקנות יותר כלים דיגיטליים, לצמצם פערים. את זה הממשלה עושה בינתיים ממש קצת, רק בשוליים. האתגר הזה עדיין מאוד מאוד משמעותי. דבר שלישי, לסגור פערים דיגיטליים, לסייע לעסקים קטנים, לעבור לעולם הקניות באינטרנט, להטמיע טכנולוגיות מתקדמות, כאלה. המגזר העסקי בעצמו מתקדם קצת בכיוון. הממשלה היא שם, אבל היא רק בשוליים שם. דבר רביעי, להגדיל השקעה בתשתיות, פיזיות, אנושיות, דיגיטליות, הכל. זה הזמן להשקיע בתשתיות בשביל שלמשק יהיה קל יותר לצמוח בהמשך. וזה דווקא קצת קורה. ואחרון חביב, לאשר תקציב לשנת 2021. בכל הדברים, זה הכי חשוב בטווח המיידי. כי בלי תקציב מאושר, משרדי הממשלה יספגו קיצוץ דה פקטו, והפגיעה בציבור תהיה קשה. וזה גם החלק העצוב. היעדר תקציב... זה לא גזרת גורל, זה מעשה ידי הממשלה הזו. עם כל כמה שהם אוהבים להתגאות במצב הטוב של המשק, הם במו ידיהם מתעקשים להפוך אותו ליותר גרוע. תאשרו כבר תקציב,
אחרי זה, תמשיכו לריב על פוליטיקה. הבטחנו להיות מאוזנים, ואנחנו נמשיך להיות מאוזנים, בשביל להבין למה הכלכלה הישראלית צלחה את החודשים האחרונים טוב יותר מכלכלות אחרות, וגם בשביל להרחיב על איך לוקחים את האתגרים הכלכליים הגדולים שלנו והופכים אותם להזדמנויות, אני רוצה להגיד עכשיו ערב טוב לנגידת בנק ישראל לשעבר, פרופסור קרנית פלוג. ערב טוב, קרנית, תודה רבה שאת מצטרפת אלינו. ערב טוב. אז כשאנחנו מסתכלים על הנתונים, אנחנו רואים שבאמת ראש הממשלה אוהב להתגאות בזה. בחודשים האחרונים מצבנו היה טוב משל מדינות כמו צרפת או ספרד או איטליה. איך זה קורה? אז חלק מהדברים כבר הזכרת, זה התגובה המהירה של המדיניות, אבל צריך להזכיר עוד דבר, וזה שההרכב הענפי של המשק הישראלי הפך אותו ליותר עמיד במשבר הנוכחי, ומה שאני מתכוונת בעיקר זה העובדה שהחלק של ההייטק במשק הישראלי הוא גדול יחסית, בערך 9% מה... מועסקים הם בהייטק ומשהו כמו 15% מהתוצר, וזה ענף או ענפים שנפגעו הרבה פחות, ואפילו חלק מהם זכו לביקוש מוגבר כתוצאה מהמשבר, כמו דיג'יטל הלס או רפואה דיגיטלית וסייבר ותוכנה באופן כללי, דברים שאנחנו חזקים בהם. כן. ובנוסף לכך, יש לנו משקל נמוך יחסית של ענף התיירות. אצלנו הוא בערך מחצית מהממוצע במדינות המפותחות, וזה ענף שנפגע מאוד במקומות אחרים, ואצלנו, בגלל שהוא קטן, ההשפעה של הפגיעה הייתה הרבה יותר קטנה, לעומת ספרד, איטליה, יוון, מדינות אחרות. אז במובן הזה, המשק היה יותר עמיד לסוג הזה של המשבר. אז את אומרת, לסוג הזה של המשבר, העובדה שאנחנו קצת כלכלה דואלית, יש לנו ענף הייטק חזק מאוד, שסוג של מושך את כל האחרים קדימה, זה דווקא מה שעמד לזכותנו כרגע. אז בואו ניקח את הנקודה הזאת, את העובדה שאנחנו קצת כלכלה דואלית, יש את ההייטק, יש את כל היתר, זה עכשיו חלק מהאתגרים שלנו כשאנחנו הולכים קדימה. כשאת קוראת את הדוח של קרן המטבע, איזה אתגרים בעיקר את רואה שם, ואיך באמת אפשר לקחת אותם ולהפוך אותם להזדמנויות? אז קרן המטבע מציינת את האתגר, קודם כל, של התעסוקה. אנחנו עם מאות אלפי מובטלים, והאתגר הכי גדול זה איך להביא אותם חזרה לתעסוקה. ומה שמאפיין את האבטלה זה שזה אבטלה של אנשים בעלי מיומנויות יותר נמוכות, בעלי שכר יותר נמוך, ולכן המשבר הזה מאוד הגדיל את אי השוויון. והאתגר בפני המדיניות זה איך להחזיר אנשים לתעסוקה תוך שדרוג המיומנויות שלהם. אז ההמלצות העיקריות זה באמת הסבות והכשרות מקצועיות. הוקצה לזה תקציב, אבל עדיין זה לא יצא לפועל, עם מעורבות גדולה של מעסיקים שיוכלו לעזור לגבש את התכנים באופן שבאמת יסייעו לאנשים לחזור לתעסוקה. דבר נוסף זה השקעות בתשתית, והשקעות בתשתית שהן גם עתירות עבודה ולכן יסייעו לתעסוקה בטווח קצר, אבל גם יפעלו לשיפור מצבן של אוכלוסיות יותר חלשות. למשל, אם אני חושבת על תשתית תקשורת, כן, שצריך להשקיע בכל חלקי הארץ, כי אחד מהדברים שראינו זה שאוכלוסיות שיכלו לעבור לעבודה מרחוק, בעצם נפגעו פחות. כל ההייטק למשל. נכון, גם ההייטק, גם הפיננסים, ואפילו בתחומים של מסחר, אלה שיכלו לעבור למסחר דיגיטלי, נפגעו פחות. לצורך הזה גם צריך לשדרג את המיומנויות של הציבור, של אוכלוסיות שבעצם היכולת שלהם לתפקד בסביבה דיגיטלית היא פחות טובה. הזכרת את מערכת החינוך, כן. שם יש לנו הרבה מאוד עבודה, עוד לפני המשבר, גם להיערך טכנולוגית, וגם בעצם לסייע לתלמידים לרכוש את התכנים שיאפשרו להם השתלבות בתעסוקה של המאה ה-21, וזה אומר יותר מתמטיקה, יותר מדעים, יותר שפה, וכישורים שבאמת יגדילו או ישפרו את המיומנויות להשתלבות בשוק העבודה העתידי. אז אלה הדברים העיקריים, וכל אלה יסייעו גם להשתלבות בתעסוקה וגם לצמצם את אי השוויון שמאוד מאוד התרחב. פרופסור פלוג, שאלה בהקשר הזה, קרן המטבע כותבת על כך שאוקיי, עד עכשיו נתתם הרבה מאוד כסף, חילקתם סמיכון של כסף, הם קוראים לזה, סמיכון של סיוע כלכלי, אבל הם כן ממליצים, אם אני קורא אותם נכון, לעבור לסיוע יותר ממוקד. מה למשל ממשלת ישראל הייתה יכולה לעשות? אכן, אז כולנו זוכרים את המענק לכל אזרח, וזה היה סכום יחסית מאוד גדול,
חולק בצורה, בעצם ללא קריטריונים, ומאחר ויש עכשיו עלייה באי השוויון, הצורך למקד את הסיוע באוכלוסיות יותר חלשות הוא גדול במיוחד, ומאחר ויכול להיות שאנחנו נצטרך עדיין הוצאה תקציבית מאוד גדולה, והמרחב של הממשלה להמשיך ולהוציא סכומים מאוד גדולים עלול באיזשהו שלב להצטמצם, אז החשיבות של סיוע יותר ממוקד, יותר אפקטיבי באוכלוסיות שנפגעו ובאוכלוסיות שמלכתחילה זקוקות ליותר סיוע, יש לו משנה חשיבות. ולכן צריך עכשיו להתחיל להתמקד, כמו באיזושהי פעולה כירורגית. זה מביא אותנו גם לנושא האחרון שאני רוצה להספיק לדבר איתך עליו, תקציב 2021. אנחנו כפסע מסוף השנה, ושר האוצר מבטיח שיהיה בסדר, הוא יביא, אבל זה לא נראה שיש סימנים שתחילת השנה תתחיל עם תקציב מאושר. מה זה בעצם יעשה ליכולת שלנו להתמודד עם האתגרים האלה? אני חושבת שזה באמת סוגיה מאוד מטרידה. אני חושבת שלהתחיל שוב את השנה עם תקציב המשכי, שזה אומר גם מרסן, אבל גם כזה שהסדרי עדיפויות שלו לא הותאמו למה שנדרש למשק במצבו הנוכחי. צריך להזכיר, התקציב הזה גובש לפני למעלה משנתיים. אני חושבת שזה מאוד בעייתי מהבחינה של הרכב התקציב. הרכב התקציב הנוכחי לא מתאים למשק שצריך לתמוך בהתאוששות, עם השקעות בתשתית, כפי שדיברנו עליהם, ועם סדרי עדיפויות שתואמים בעצם את הצרכים הנוכחיים. ברור, וזה בסוף לגמרי בידיים שלנו. פרופ' קרנית פלוג, לשעבר נגידת בנק ישראל, תודה רבה שהיית איתנו ערב. תודה רבה. סוני השיקה בלילה את קונסולת המשחקים החדשה שלה, פלייסטיישן 5. 9 ימים בלבד אחרי המתחרה שלה, מייקרוסופט. זהו קרב של מיליארדי דולרים בין ענקיות הטכנולוגיה, על שוק ששובר שיאים בתקופת הקורונה, כי כולם בבית. כל הפרטים בכתבה שהכנו בעזרתו של גיא ברייצמן. בתום 7 שנים של המתנה וציפייה, סוני השיקה הלילה ברחבי העולם את קונסולת המשחקים החדשה שלה, הפלייסטיישן 5. Since PlayStation 1, I've always got a PlayStation when it launched, when it first came out. I sit on this line for 2 hours to get my pre-order. המכשיר החדש, שימכר בישראל בסכום שנע בין 2,000 ל-2,500 שקלים, מבטיח משחק ברזולוציית 4K עם גרפיקה איכותית יותר וזמני טעינה מהירים יותר. אתרי מחירות כבר הודיעו לפני שבוע שכל המחירות המוקדמות הסתיימו ושהמוצר אינו זמין יותר לרכישה ברשת. So these are the PS5s which released today. It comes in 2 flavors. You have the digital only as well as the hard disk version. They are completely identical performance wise. The only difference is that this one does not have a disk drive. So this one is not backwards compatible whereas this one is. קונסולות המשחקים הוא שוק רותח. המתחרה מייקרוסופט הציגה לפני 9 ימים את כלי הנשק שלה במלחמה הזו, האקסבוקס סדרה X, שמבטיח לתת פייט לפלייסטיישן. The video game business is quite a big business. You're talking about a $20 billion business. So, people want the latest and greatest. משבר הקורונה עשה פלאים לענף הגיימינג. על פי הערכות הוא הכניס כ-$150 מיליארד דולר בשנה החולפת, יותר מתעשיית הסרטים והמוזיקה ביחד. בדור הקודם של קונסולות המשחק, סוני שלטה ללא עוררין עם מכשיר הפלייסטיישן 4, שנמכר ב-112 מיליון פריטים. זאת לעומת הדור השלישי של אקסבוקס, שמכרה 63 מיליון פריטים. הקורונה קידמה לתוך המלחמה הזו בין סוני למייקרוסופט ענקית משחקים נוספת, נינטנדו. קונסולת המשחקים שלה, נינטנדו סוויץ', נמכרה ככל הנראה ביותר מ-75 מיליון עותקים מאז השקתה. קורונה, אתם יודעים, כולם תקועים בבית ומחפשים קצת אסקפיזם. אחרי שנים של תפקוד לקוי של מערך ההכשרות המקצועיות, ישראל הגיעה לקורונה ולמשבר הכלכלי בלי מענה למאות אלפי המובטלים במשק. עבור חלקם, המקצוע שלהם ככל הנראה בכלל לא יהיה רלוונטי בעולם החדש שיצרה המגפה. ורק היום, אחרי חודשים של משבר, משרד האוצר ומשרד העבודה והרווחה הכריזו סוף סוף על הקמת מנהלת הכשרות מקצועיות שתנסה לתת לכך מענה. שוחחנו על כך עם שר הרווחה איציק שמולי לפני זמן קצר. ערב טוב, השר שמולי. שלום שאול, ערב טוב. אתה ושר האוצר השקתם היום, אחרי חודשים רבים של, לא יודע מה, הסתבכתם ברגליים אחד של השני, את תוכנית ההכשרות המקצועיות. ספר לי קצת מה התוכנית הזאת בעצם אמורה לעשות, מה המטרה שלה?
המטרה היא מאוד מאוד ברורה. המטרה היא בשנת 2021 לקחת 100,000 ישראלים ובעצם לתת להם הכשרה מקצועית, הכשרה אטרקטיבית, מודרנית, שתוכל לשלבם בחזרה בשוק התעסוקה, אבל לא בלואו-טק, במקצועות נדרשים, אטרקטיביים, שהם יוכלו לשפר גם את המצב האישי, את המצב הכלכלי. בעצם שאול להפוך את המשבר להזדמנות. אנשים יושבים בבית עם חלט, עם זמן פנוי, אפשר וצריך לנצל את הזמן הזה כדי לדחוף כמה שיותר ישראלים להכשרה מקצועית, ובשאיפה, כאשר המשק יתחיל לחזור לאיתנותו בהדרגה, נוכל גם לשלבם בתוך שוק התעסוקה, זה דבר שכמובן עובד בהרמוניה. כן. ההשתלבות בתעסוקה תתרום למשק והמשק יתרום לתעסוקה. איזה סוג של מקצועות אנשים יוכלו לקבל הכשרה מקצועית אליהם? הכל מהכל, הייטק, תשתיות, תעשייה. הדגש המרכזי שאנחנו הולכים עליו זה שיתוף פעולה הדוק, הדוק, הדוק עם התעשיינים, עם בעלי העסקים למעשה, כך שחלק גדול מהכשרות תוכלנה להיות מבוצעות בתוך המפעלים, בתוך בעצם מקומות העבודה, לא רק בתחומי התעשייה. ואנחנו, משרד העבודה, נשלם כמובן את ההכשרה. אנחנו שואפים מאוד גם לתת מענקי השמה, כך שבסדר, בסוף הדרך אנחנו נסיים שהוא לא רק עם תלמידים עם תעודות, אלא עם תלמידים עם השמות בתוך שוק העבודה, בשכר כמו שצריך להיות. Okay. עכשיו, זו תוכנית חשובה, השר שמולי, ולכן בעצם משרד האוצר הכריז עליה, אני כבר לא זוכר אם זה היה במרץ או אפריל, אבל ממש איפשהו מתחילת המשבר, והנה אנחנו לקראת סוף נובמבר, רק עכשיו זה יוצא לדרך, וזה יוצא לדרך באיזושהי צורה מוזרה, שיתוף פעולה שלכם עם האוצר, במקום פשוט לעשות את זה דרך המשרד שלך, שזה מה שהוא היה אמור לעשות. למה זה ככה? תראה, שאול, אני יכולתי להמשיך את כל מאבקי כיפופי הידיים ומאבקי האגו, ובסוף יש דבר אחד שעומד לנגד העיניים. יש כרגע מאות אלפי ישראלים מובטלים שנושאים את העיניים לירושלים ומחכים לפתרונות. ולכן אני החלטתי להסתכל על כל האירוע הזה כאירוע לאומי וממלכתי שצריך לתת לו מענה. כן, גם אנחנו עשינו ויתור, אבל עדיין זרוע העבודה תמשיך להיות הנדבך המרכזי, המוביל, שיכשיר אנשים ממחר בבוקר להכשרה מקצועית בכל מיני תחומים של תעסוקה. ואם כמובן נוכל לשתף פעולה גם עם משרד הכלכלה שעושה את זה בתחום ההייטק, גם עם המנהלת שתקום במשרד האוצר, נותר רק לברך על זה. אנחנו באמת נכונים ויכולים מחר בבוקר לצאת לעבודה, ועם הסיכום שהושג אנחנו גם נקבל את הכסף ונוכל להתחיל להכשיר ישראלים תכף ומיד. אוקיי, אבל מחר בבוקר זה לא יהיה, כי צריכה לקום מנהלת. אני זוכר את איציק שמולי, יושב ראש התאחדות הסטודנטים בקיץ של 2011, עומד בכיכרות ונועם ואומר שצריך שינוי. לא מבאס אותך להיות עכשיו חלק מהמנגנון הזה שאתה יודע, ריבים פוליטיים ובירוקרטיה ממשלתית והכל זז לאט? לא מבאס? קודם כל, רק תיקון קטן, ההכשרות בזרוע העבודה לא מחכות יותר לשום דבר, הן מתחילות מחר בבוקר. Okay. המנהלת תקום מתי שהיא תקום. לגבי מה שאמרת, אני נכנסתי לפוליטיקה, שאול, כי אני רוצה להיות, בטח בזמן כזה שמדינת ישראל נמצאת באחד המשברים הכי חמורים בתולדותיה, גם בצד הכלכלי-חברתי, במוקדי קבלת ההחלטות. ותסתכלו על מה שעושה משרד העבודה והרווחה. הפעם הזו, בניגוד למה שהיה בגל הראשון, המצב בבתי האבות הרבה יותר נשלט. אנחנו כן. עדיין בדריכות מלאה, לא באופוריה. פתחנו את הגיל הרך מאבק שלנו, אפשרנו לחצי מיליון ישראלים לצאת לעבודה, והכי חשוב, דחפנו בתוך הממשלה הזאת רשתות ביטחון לגמלאים, לנכים, למקבלי קצבאות קיום בביטוח הלאומי וגם למובטלים בהיקפים שמשרד הרווחה לא נגע בהם בעולם. אז אני חושב שסך הכל, זה בדיוק בשביל הדברים האלה נכנסתי לפוליטיקה, כי כרגע יש הרבה ישראלים שנוסעים את העיניים לירושלים, מחכים לפתרון, ואני רוצה להיות שם עבורה. אז בהקשר הזה, השר שמולי, אנחנו רואים בימים האחרונים את התורים, למשל, לבית התמחוי באילת, אנשים צריכים אוכל. אנחנו יודעים שהמשבר הזה פוגע באנשים שלא פגע בהם קודם. מצד שני, תקציב אין לממשלה, ולא ברור אם היא תתחיל את השנה הבאה עם תקציב, כנראה שלא. איך זה משפיע על היכולת שלך לתת מענה לצרכים החדשים האלה שמתעוררים? זה נכון שבטווח הזמן המיידי אנחנו מצליחים לחלץ הרבה מאוד תקציבי חירום מקופסאות הקורונה. גם בהקשר של הביטחון התזונתי, שילשנו את התקציב שמועבר לביטחון תזונתי, ועדיין אנחנו רואים את התורים האלו, כי אנשים באמת נמצאים במצוקה אמיתית, וזוהי בדיוק הסיבה למה אנחנו דורשים תקציב. זו ממילא לא ממשלת החלומות של אף אחד מהצדדים, אבל היא הוקמה כדי לתת מענה לקורונה, גם לזו הכלכלית והחברתית. זה ברור, מי כמוך מבין את זה, שבלי תקציב מדינה לשנת 21
אחד, אי אפשר לתת מענה כזה קבוע ויסודי ופרמננטי, לא לבעלי עסקים, לא למשק, לא לאזרחים שקורסים. לכן המשוואה היא מאוד פשוטה, או שיהיה תקציב לשנת 21, או שלא יהיה טעם להמשיך להנשים באופן מלאכותי את הממשלה הזו, כי באמת לא ניתן, לא ניתן יהיה לממש את הסיבה שבעתיה היא הוקמה, לתת מענה לקורונה הבריאותית והכלכלית, ואז בחירות היו ונותרו חלופה גרועה, אבל אולי בגלל שהליכוד וראש הממשלה מעדיפים לשים את עצמם בפני הצרכים של האזרחים והמשק, אנחנו נגרר לשם. שר העבודה והרווחה, איציק שמולי, תודה רבה שדיברת איתנו אלו. תודה לכם, ערב טוב. אחת השאלות הכלכליות הכי בוערות שנמצאות כרגע על השולחן היא מה עושים בינואר. יש המון דברים שצריכים לקרות בינואר, אבל אחד הגדולים שבהם, האנשים שדחו את ההחזר החודשי של המשכנתא שלהם או של ההלוואות שלהם, יצטרכו להתחיל לשלם מחדש. וזה חתיכת אירוע. תראו שנייה את המספרים. נתחיל ממשכנתאות. בסך הכל הישראלים דחו תשלומים על משכנתאות בשווי של יותר מ-100 מיליארד שקל. אבל רוב הסכום הזה, רוב הדחיות, קרו בהתחלה של המגפה ושל הסגר ושל המשבר הכלכלי. ככל שהזמן חלף, אנשים ראו שהם מסוגלים להתמודד עם מה שקורה, רובם, 60%, הפשירו את דחיית המשכנתא וחזרו לשלם. אלא ש-40% מהמשכנתאות שהוקפאו נשארו קפואות, כמעט 50 מיליארד שקל. אלה אנשים שעדיין חייבים שיאפשרו להם דחייה כלשהי, למרות שהמשמעות היא שאחרי שתבוטל הדחייה הזו, ההחזר החודשי יהיה יותר גבוה. פשוט אין להם ברירה. חלק גדול מהם עדיין בחל"ת או באבטלה, ופשוט אין להם איפה להחזיר כרגע. העניין הוא, ופה מתחילה הבעיה, שהקפאת המשכנתאות מסתיימת בסוף דצמבר. בינואר, אלא אם כן הממשלה ובנק ישראל יעשו משהו, ההחזרים האלה יתחדשו. הממשלה מאוד חוששת מהתסריט הזה, ובצדק, וגם הבנקים. אף אחד לא רוצה להיות זה שמפנה אנשים מהבית שלהם בעיצומו של משבר כלכלי. אגב, זה לא רק משכנתאות, זה בכל סוגי הלוואות. 4% מהלוואות לכל מטרה, עדיין בדחייה. 7% מהלוואות לעסקים זעירים, עדיין בדחייה. גם 4% מהעסקים הקטנים. עכשיו, זה נכון שהמצב יותר טוב מאפריל. בכל אחד מהענפים האלה אנשים התאוששו וחזרו לשלם את החובות שלהם. ועדיין, אנחנו מדברים על עשרות מיליארדים שיכולת ההחזר שלהם מוטלת בספק. אם ההקפאות יסתיימו בלי שום תוכנית, הפגיעה בבנקים עלולה להיות משמעותית, ואם זה יקרה חלילה, הבנקים עלולים לסגור את ברזי האשראי לכולם ורק להחמיר את המשבר. אוקיי, אז מה עושים? בנק ישראל התחיל בדיונים בנושא הזה אצל ראש הממשלה, יחד עם משרד האוצר. אחת החלופות שנמצאת על השולחן היא לסיים את ההקפאה ולחייב את האנשים להתחיל להחזיר את ההלוואות, אבל בפריסה. או במילים אחרות, פשוט להציע לכל מי שרוצים הסדר חוב אחד ענק. להסדרי חוב יש מחיר. החוב ייפרס, כך שההחזר החודשי יהיה יותר נמוך, בשביל שאנשים יוכלו לעמוד בו, אבל סך החוב יעלה. אחרי הכל, הבנקים הם גופים למטרות רווח. מה שלא תהיה האפשרות שתיבחר, יש עוד אפשרויות, את ההחלטה חייבים לקבל מאוד מאוד בקרוב. נותר קצת יותר מחודש עד סיום הקפאת ההלוואות האלה, ואנשים צריכים לדעת מה יקרה איתם בינואר. זו צצה מתקתקת שאסור שתתפוצץ. למרות ההודעות האופטימיות של מודרנה ופייזר על ההתקדמות המשמעותית בדרך לחיסון, כבר ברור שיעבור הרבה זמן עד שכל מי שצריך בישראל יתחסן. בדיוק בגלל זה בחודשים האחרונים חברות טכנולוגיה ישראליות מרכזות מאמצים בפיתוחי קורונה אחרים. מתרסיס שאמור למנוע הדבקה דרך האף ועד חיישן שבודק אם יש נגיפי קורונה בחדר. נוב ראובני כתבנו פגש כמה מהם. לוחצים, מרגישים טוב, שוב לנחיר השני. המציאות החדשה שכפתה על כולנו מגפת הקורונה הביאה איתה לא מעט נזקים. צרכים חדשים הגיחו בפתאומיות וחברות רבות שעוסקות בפיתוח טכנולוגיות ומוצרים רפואיים החלו לחשוב כיצד להפוך את הלימון ללימונדה. פתאום הבנו שאנחנו יכולים לטפל בבעיה, או אפילו המילה לטפל לא נכונה, למנוע אותה לפני שהיא קורית. חברת נזוס פארמה פיתחה זה מכבר טכנולוגיה המאפשרת מתן תרופות בצורה של אבקה דרך האף. עם פרוץ המגפה, הבינו המדעניות שהן מובילות את החברה, כי עם ההתאמות הנכונות לטכנולוגיה הזו, יכול להיות שימוש אחר שיאפשר הגנה מסוימת מפני הנגיף. לקחנו טכנולוגיה שלנו לייצר סביבה שהיא גם עוינת לווירוסים וגם ממש מייצרת מחסום פיזי. וכך נולד טאפיקס. אתה פותח את זה, זאת אבקה.
וקצת מנהיר, ואתה מעיף. התכשיר שאיננו תרופה, יש לציין, כבר אושר במשרד הבריאות בישראל וגם במדינות נוספות בעולם, ומטרתו לבלום חדירת נגיפים, בהם גם קורונה, אל תוך חלל האף שמהווה את נקודת ההדבקה העיקרית. וזה מבוסס על שני מרכיבים. אבקה, כשהיא אף על האף, היא סופחת קצת לחוט והופכת להיות ג'ל. הג'ל הזה מפריע לווירוס להתחבר לתוך הרצפטורים שיש על רירית האף. הדבר השני, שאנחנו את האבקה הזאת בעצם הוספנו לה חומציות, כי וירוסים לא חיים בחומצה. במצב דומה תפסה הקורונה את חברת קנריו, שכבר עבדה על פיתוח מכשיר אישי לניטור איכות האוויר, בין היתר לטובת חולי אסתמה, והבינה שעם עוד קצת מאמץ, החיישן החכם שפיתחו יכול להיות יעיל עבור הרבה יותר אנשים. אנחנו מרססים, רואים שהוא זיהה רסס טיפתי, אנחנו רואים את זה גם כן על צג האפליקציה בטלפון שלנו, ובעצם האדם יודע לעזוב את המקום או לשים מסכה, ובככה להקטין את הסיכויים שלו להיות חולה. וכך, המכשיר שפיתחה החברה משמש מעין אף מלאכותי, שמטריע למשתמשים כשהאוויר בסביבתם עשוי להיות מסוכן. נוסף על כך, המערכת החכמה יכולה גם לסייע למעסיקים, למשל, להתנהל טוב יותר במקרה של תחלואה במקום העבודה. הוא בעצם יודע למדוד את המרחק בין קנריו לקנריו, הוא ידע למדוד את משך השהות של האנשים, והמעביד בלחיצת כפתור אחת, הוא יוכל לדעת בוודאות להדמיע חולה מאומת היה. ככה אנחנו בעצם יודעים לבודד רק את האנשים שהיו חשופים לאותו חולה מאומת. בתקופה מלאת מגבלות שכזו, שבה כמעט אי אפשר לעבור בין מדינות, פיתוח מוצר חדש מאתגר הרבה יותר. השווקים הבינלאומיים כבר לא היו פתוחים בפנינו. כל דבר קטן היינו צריכים או להשיג אותו ממה שיש בארץ או לא. מצאנו אותנו מייצרים את המוצר הזה ב-10-12 שפות. שולחים אותו לכל העולם, מתמודדים. כלומר, פתאום היינו צריכים לקיים מערכת לוגיסטית שכמעט לא תכננו, והיא צמחה יש מאין, ואני מסתכל על זה, בעיניי זה כסף. סוד ההצלחה תמון כנראה ב-DNA של החברות הישראליות. מה זה יחידת קומנדו? יש כאן חברה אחת הזמן. שהבינו זה מכבר שבשביל לכבוש יעדים, יש צורך בלא מעט חשיבה יצירתית, ובעיקר יכולת לשתף פעולה. שמים את האגו בצד, עובדים בכל שעה של היום. עבודה משותפת, כולנו ביחד, המטרה היא ברורה לנו, מול העיניים, אז אנחנו יודעות להגיע אליה. עד כאן משחקי הכיס לשבוע זה, תודה רבה שבחרתם לצפות בנו. כל התוכניות שלנו זמינות ביוטיוב של כאן חדשות, ואתם מוזמנים לעקוב אחרינו גם בפייסבוק וגם בטוויטר. ביום ראשון תהיה כאן ליאל קייזר עם תוכנית חדשה ושבוע חדש, כעת אתם מוזמנים להישאר עם חדשות הערב למיכל רבינוביץ'. ערב טוב, מיכל.